אם בכל זאת יצא אדם חייב, אפילו שנראה לו שזה לא נכון, זה נכון. ואם סביבו מהשמיים אפילו שהשופט יתעה, זה מה שמגיע לך. למה? אתה לא יודע למה משמיים סביבו כך. זה שיצאת חייב, זה קודם כל יצאת חייב בבית דין של מעלה. אחרי זה מן השמיים סביבו שכך ייפול בבית דין של מטה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אין דברים שקורים סתם. אין דברים שקורים סתם. יש כאן מישהו שמסובב הכל. מישהו עשה לך איזה דבר, מישהו יציק לך, מישהו יזיק לך, זה לא משנה. אתה צריך לדעת קודם כל מי שלח אותו. גאון מווילנה אומר, אתה יודע מה פירוש המילה שנאת חינם? הוא אומר, שנאת חינם פירושו דבר שאתה שונא את החבר שלך בחינם. למה? כי מה שהוא עשה לך זה לא הוא, שהשם שלח אותו. וזה שאתה מאמין שהוא עשה לך זה חינם, כי הוא לא עשה כלום. הוא בסך הכל שליח של הבורא יתברך. אז בן אדם יבוא ויגיד, טוב, אני אדקור מישהו ואני שליח. לא, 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 לא. תהיה שליח. עשה לי טובה. תהיה שליח לדבר מצווה, לדברים טובים. מה תחפש צרות? אדם שהלך ועשה, ומהשמיים הוא יישח את אור. חז"ל אומרים, מגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייב. איך אומר התנא באבות? אנחנו קוראים עכשיו פרקי אבות. אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. הלל הזקן, רואה גולגולת צפה על פני המים. מה אמר לה? על דה עטפת, מי שלא יודע מה זה עטפת, עיצפת, עטפת, מלשון לצוף, תף, בארמית, עטפת. זה שאת עיצפת גולגולת אחרת, עטפוך, הציפו לך, הציפו לך את הגולגולת. וסוף מטייפייך, מי שהציף אותך, גם יטופון, גם אותו הציפו לו את הראש. תדע לך, זה גלגל, הרוצח ירצח, והרוצח את הרוצח גם ירצח. זה גלגל שלא ייגמר, אנשי דמים ומרמה, מה זה אנשי דמים? עושים פרוטקשנים, פרוטקשנים, לוקחים ריביות. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. חצי חיים לא משיגים.